סוג הזה, וביחידה הזו משרת האחיין שלך, הבן של מעוז, סרן ניר פורז, והוא את אבא שלו כבר איבד במלחמת יום הכיפורים. בכל זאת הלך לקרבי, הלך ליחידה. כי הוא רצה ללכת לקורס טייס, והיה צריך את החתימה של האימא. לא נתנה. לא נתנה בשום אופן, אמרה לו, כל דבר אחר תבחר. אז הוא בחר ביחידה. איך היא אמרה, הגורל רדף אחריו גם ביחידה. ואחת הפעולות שהחליטו לנסות לשחרר את החייל החטוף נחשון וקסמן, שהחמאסניקים אספו אותו בצומת יהוד בני עטרות, כן, והחביאו אותו אי שם בפיר נבלה, איך אני אגיד, בלי להתרברב, הוא בראש היחידה שלו. פקד הצוות, כן? הפורץ. הפורץ, בדיוק. הגיעו לדלת, וזה היה אחד החסרונות שלא ידוע על הדלת הזאת, שהייתה דלת לדלת, שאי אפשר לתת ביתה ותיפתח. צריך מטען. בדיוק, צריך מטען. ואז תוך כדי הכנות, נהיה רעש, נהיה פה, נהיה שם, והמחבלים שהיו עם נשקים שלופים לראש של נחשון וקסמן, שמעו רעשים, ואיך שפרצו בכל זאת את הדלת, פתחו באש תופת. ניר היה עם אפוד מגן ועם כובע פלדה. החברים שלו סיפרו שהכדורים פגעו בו, הוא נזרק אחורה. הוא הלך עוד פעם, נזרק אחורה, עד שכדור פגע לו פה, להביא העורקים. וזה הכריע אותו, שם... תגיד אילן, איזה מין בחור הוא היה, איזה מין בן אדם הוא היה, אם אתה רגע מסתכל לא על הפעולה הזאת, אלא לפני זה? אתה הדוד שלו. אני אגיד, בחור בטוב. בחור שבכל דבר שהוא נגע, הוא הצטיין בו. אחרי שהוא נהרג, אז עושים תמונות מטיולים, כל מיני מקומות, לא בארץ, אז הוא יושב על איזה גבעה ויושב על איזה גג של ג'יפ, כל מיני, מין טיפוס שלא בתוך החדרים. לא יושב על יד מחשב ועל הכיסא. איש שטח כזה.